הסתיימה שנת העשור, אך תנועת התיירות לישראל לא נחלשה. להפך, לנמלים ולשדות התעופה מגיעים מדי שבוע מאות תיירים. השנה הגענו לביקור של 100,000 תיירים בקירוב. תיירות פירושה מטבע זר למדינה. תיירות פירושה הוצאת שם טוב לישראל ברחבי עולם. קבלת הפנים והיחס הטוב להם זוכה התייר בישראל, יצאו להם מוניטין. כי בשמש, נוף ועתיקות לא סגי. אדיבות חשובה לא פחות מהם. הגינות במסחר, ערכה בעלי ישוער. וכשמסיים התייר את תקופת ביקורו בישראל, הרי נוסף למטענו האישי, נוטל הוא עמו מטען של חיבה, הערכה ותודה. התיירות בטבריה נפתחה רשמית. מלון גינטון המפואר מלא כבר עד אפס מקום. חידוש מיוחד היא הסאונה הפינית במלון חן, היחידה מסוגה בצפון הארץ, המושכת סקרנים רבים למלון החדש. עונת התיירות בצפת נמצאת עכשיו בעיצומה. בריכת השחייה והעיר מלאים תיירים ונופשים מכל חלקי הארץ אשר נהנים מאווירה הצונן ומנופה הנהדר. קריית הציירים מהווה נקודת משיכה נוספת בצפת העיר. הפנסיונים ובתי המלון המפורסמים אף הם תורמים רבות לשיפור התיירות. בסיור עיתונאים שנערך על ידי הלשכה לעידוד תיירות פנים נזכרו האפשרויות הרבות של בילוי קיץ ונופש באזורי הצפון. הסיור הוכיח את אפשרויות הנופש והבילוי העומדות לרשות הישראלי בארץ. אווירה חגיגית שררה בשדה התעופה בלוד כשהגיעה אליו הגברת הריאט שיפטין, פעילת הדסה בברוקלין שבארצות הברית, שנפל בחלקה להיות התיירת ה-250,000 המגיעה לישראל. מריל און העניק לה בשם מחלקת התיירות הממשלתית את סמל התיירות ותעודה. 400 התיירים שהגיעו לנמל חיפה באוניית הפאר בריטניק לביקור של יומיים וחצי, פתחו את עונת ביקוריהן של אוניות הסיור בישראל. תזמורת ילדי חיפה הגבילה את פני האורחים בשירי לכת ומנגינות עבריות. החברה הממשלתית לתיירות פיקחה על כל הסידורים, קיבלה את פני האורחים בריצתם מהאונייה ושקדה להנעים להם את שהותם בארץ. אני רוצה לתת לך שי קטן, תעודה, בשם הממשלה ובשם משרד התיירות, התעשייה, המסחר והתיירות, על כך שאת באת לכאן אחת ממיליון איש. The development of the travel industry. This is indeed an area of miracles. שיוכלו מרומא להגיע לארץ הקודש. For the year 2000, we expect 5 million tourists. במלון נאות מדבר שבבאר שבע נערכים כנסים רבים. המלון שנפתח לפני מחצית השנה עומד היום בלחץ דרישות תיירים מן הארץ ומחוצה לה, ולדעת מומחים בינלאומיים הרי הוא נמנה על בתי המלון המשוכללים בעולם. I can't read this. What's this? Act natural. Act, A-C-T. Act natural. Please put $50,000 into this bag. Act natural. Is that... Oh, I see. This is a holdup. Yes. May I see your gun? לא צריך לשדות בנק כדי לצאת לנופש. תיירות חורף בישראל. לא קר ולא יקר. חופש לא רק לילדים הוא נוצר. לקראת עונת התיירות הזמינה חברת יתור שני אוטובוסים מפוארים שכמותם טרם נראו עוד בארץ. חלונות גדולים, מיזוג אוויר, מערכת חימום למקרה הצורך, רמי קול ומושבים הנהוגים במטוסים. אלה הם מקצת מן החידושים במכוניות אלה. מנועים מיוחדים מאפשרים עצירה אוטומטית בעת קלקול, לא עלינו. וכיום, במלאת 25 שנים לקיום החברה, עומד צי שלם של מכוניות חדישות לרשות תיירים וטיילים מבני הארץ הרוצים לשוט ברחבי המדינה ולהכירה מקרוב. פעולה התורמת לעידוד התיירות בישראל.
מוניות ענק אלה, המכילות 12 מקומות, מצוידות במתקנים החדישים ביותר לטיול. ששיני הקדמה ופלאי הטכניקה נגסו גם בו. לא עוד טיפוס מעייף ומתיש בלבד, לא עוד שביל הנחש המלאה בלבד, מי שנקעה נפשו וחשלו רגליו מלטפס בנתיב האיסורים, יכול מעטה להעפיל למצדה באמצעי תובלה מכני משוכלל, הרכבל, ככל תייר משוויץ, מאיטליה ומארצות תיירות אחרות. אולם עוד בטרם עשה הרכבל סיבובים הרבה, הנה הסתבר למפעיליו כי הם מצויים במרכזה של פלוגתה חדשה. התעשה הקרונית את דרכה על מסלול הכבל בשבת עם לב. עונת המרחצאות והאמבטיות הבוץ מסתיימת. צלמנו יצא להציץ לאותו מפעל המייצר בריאות. השפעת הטיפול זה עניין לרופאים לענות בו, אך דבר אחד בטוח, מי שיוצא מכאן נחלץ מבוץ גדול. והתעשייה מושכת עתה תיירים רבים ואנשי עסקים מכל רחבי הארץ. כיכר העצמאות שבמרכזה, עמוד הזיכרון לחללי צה"ל, הינה כיום מרכז נתניה החדשה. נוסף לחופה המרהיב של העיר, קיימת בה בריכה חדישה. לשירות התיירות בנתניה עומדים משרדי תיירות, מסעדות משובחות ומועדוני לילה.
בריכת השחייה של נתניה הופכת בשעות הערב למועדון לילה, המגיש תוכנית מגוונת עם להקת צחוק בצד בתוכניתה החדשה. ענף בתי הערכה והמלונאות בישראל נחלץ למלא את דרישות התיירים אורחי שנת העשור. האגדה מספרת כי המלך שלמה בחר בתדמור כמקום חופשתו. מלון תדמור בהרצליה הוסיף לבניינו ונוחיותו כדי לעמוד בדרישות. מועדון הלילה טופז, השוכן במלון, משרה מעבירת הנייט קלאב בתוכנית אומנותית בהשתתפות אומנים מן הארץ ומחוץ לה. מלון תדמור הוא אחד המקומות האידיאליים לבילוי חופשת סוף שבוע, לאו דווקא לתיירים. לרגל פתיחת עונת התיירות נערך הפסטיבל הימי הראשון בארץ. בפעם הראשונה הודגם סקי מים של 5 בחורות בעת ובעונה אחת. העבודה הקדחתנית הזאת היא בשבילך, איש הצפון. עושים לך נוח, מתאימים לך את הנוף, מביאים לך את הים אל המלון, ועכשיו מחכים רק לך. טיגר קרלו רדמר, חייר בן 76, שעבר בטעות את הגבול שבין אילת לעקבה, הוחזר לאילת על ידי שלטונות ירדן. הטייר נמסר לידי נציג ישראל בוועדת שביטת הנשק הישראלית-ירדנית. עונת התיירות באילת החלה. בשעה שבכל הארץ ירדו גשמים, השתספו תיירי אילת בשמש והחליקו בסקי המים. בצד בית המלון הראשון של אילת, סיני, הוקמו עתה לשירות התיירים בתי מלון חדשים, כמלון סהרה ומלון הים האדום, המצוידים במזגני אוויר. מסעדת הדגים הראשונה באילת, יוסקה, עדיין קיימת, אך לידה כבר צצו מסעדות חדשות ומועדון לילה מפואר פלמינגו, בו רוקדים עד אור הבוקר. חמישה עובדים בענפי התיירות בארץ קיבלו תעודות הצטיינות ומדליונים לאחר שוועדת השופטים המליצה עליהם מתוך 200 עובדים שהתמודדו על קבלת תואר העובד המצטיין. Love.
קרוב ל-3,000 קתולים ישראלים, וכן כמה מאות תיירים, עובדי מנגנון האום וחברי הסגל הדיפלומטי והקונסולרי, עברו דרך מעבר מנדלבאום בירושלים אל העיר העתיקה, כדי לחוג את חג המולד במקומות הקדושים לנצרות שם ובבית לחם. כ-2,000 תיירים מחוץ לארץ השתתפו בתפילות חג המולד שנערכו בכנסיותיה השונות של נצרת. בני העדות הנוצריות השונות ערכו את תפילת החג כמנהג מסורתם. העיר לבשה חג, וערכי אשוח מסורתיים קושטו בנורות צבעוניות. אל המורים מכל הארץ ומבני כל העדות להר ציון בירושלים. הם מתקבלים בברכת החג על ידי שר הדתות, ראש העיר והממונה על הר ציון. כ-400 תיירים מארצות שונות ו-500 צייתנים היו אורחיהם של החברה הממשלתית לתיירות בעיריית ירושלים לקבלת פנים שנערכה לכבודם בגן השושנים. ראש העיר מר אגרון בירך את האורחים והעלה על נס את יוזמתה של החברה הממשלתית לתיירות בארגון מסיבה זו. בתוכנית אומנותית עשירה נסתיימה המסיבה.